שר התרבות חילי טרופר, שלום, בוקר טוב לך, אדוני. שלום, בוקר טוב. אדוני השר, האם לא נראה לך ביזרי, על סף המוזר מאוד מאוד מאוד, שאתם הצבעתם נגד כל האינטרסים שלכם אתמול? כלומר, הסברה הרווחת היא שאתם הצבעתם נגד מה שאתם מאמינים בו, ונתניהו הצביע נגד מה שהוא מאמין בו. זה היפוך ממש הזוי. אז עטילה, אני אתייחס לזה, אבל בכל זאת מילה, אני נמצא היום בתיאטרון על הגעת, זה יום שוויון זכויות לאנשים עם מוגבלות, וביום הזה זה תיאטרון שבעצם מאפשר לעובדים ולשחקנים עם מוגבלות לעלות על הבמה, ובאתי לפה היום לא רק להגיד מילים יפות, אלא גם לבשר להם על תקנת תמיכה חדשה במשרד התרבות והספורט, שתתמוך בדיוק במקומות כאלה. אז זה אחד. לגבי איך הצבענו אתמול, אם אתה מסתכל על זה רק בזווית פוליטית צרה, יכול להיות שאתה מפרשן נכון, אבל תתפלא, בכחול לבן, אנחנו מצביעים על פי האינטרסים של מדינת ישראל, והאינטרס של מדינת ישראל זה שתהיה ממשלה מתפקדת ותקציב מדינת. אם אין, אין טעם להמשיך. השר חילי טרופר, אני רוצה לשאול אותך, אתם כבר די מבינים בנקודה הזו איפה אנחנו נמצאים, זה יהיה או מערכת בחירות שיכולה להביא גם תוצאות זהות, או המשך הכהונה כשאתם למעשה נדרשים לוותר. אם המצב, אני יודעת שזה לא פייר לשאול אותך את השאלה הזו, אבל אם המצב באמת כל כך חמור במדינה, אולי תגידו בסדר, ניקח אחריות על המהלך שעשינו, נוותר על הרוטציה ונמשיך ככה. אז אני אגיד לך, אני לא חושב שמישהו, זה לא משנה אם בא מימין או משמאל, חושד שכחול לבן לא מעמידה את טובת המדינה לפני הטובה האישית. הרי אנחנו אלה שמנענו את הבחירות ונכנסו למשלת אחדות עם נתניהו על אף המחיר הגדול שלה. ואנחנו גם באוגוסט, למרות שהוא כבר לא עמד בהסכם, ואמרנו עוד 3 חודשים ננסה. אבל יש איזשהו רגע שאתה מבין שאולי חיסון לקורונה יהיה פה, אבל חיסון לשקרים של נתניהו לא יהיה. ויש גבול לשקרים גם, ולכן יש איזה רגע שבו אתה אומר, טובת המדינה היא לעשות מחדש את הריסטארט הזה וללכת לבחירות למדינה. אז למה אתם לא מתפטרים? למה אתם לא מתפטרים? אתם לא מאמינים בממשלה הזאת, אתם לא מסוגלים לעבוד עם נתניהו, אתם יושבים שם כמו עציצים, למה אתם לא מתפטרים מהממשלה? אז אני אגיד לך 2 דברים. אחד, ממש לא יושבים כמו עציצים, עושים מה שצריך, כל אחד במשרדו, וגם עונים לא מעט דברים. רק תדמיין מה היה קורה אם אבי ניסנקורן היה יוצא במשרד המשפטים, ואמיר אוחן היה נכנס. רק תדמיין מה היה קורה במשרד שלי ובכל משרד אחר. אנחנו לא נוותר על המקומות האלה, כי הטובה של המדינה זה שאנחנו נהיה שם, ונשמור על הביטחון, על המניעים העניינים בטיפול בקורונה, ולא במניעים הפוליטיים. הרי אתמול מדבר ראש הממשלה על ניהול של הקורונה. אבל מי זה שעכשיו מונע מאיתנו להביא בכנסת הגברת הכנסות? שמעתי קצת מהרעיון לפניי, והוא מדבר על בעיית אכיפה. אנחנו רוצים להגביר את האכיפה כדי למנוע עלייה בתחלואה. מי מונע את זה משיקולים פוליטיים? מי מנע במשך חודשים ארוכים לפני בנט ועכשיו לפני גנץ את זה שמערכת הביטחון, המערכת הכי מנוסה בישראל, עם היכולות הכי גבוהות, תנהל את המשבר בקורונה? רק נתניהו. ולכן כדי שיהיה שם מי שידאג למדינה במשבר הקורונה, בעניינים הכלכליים, בעניינים התרבותיים, בעניינים המשפטיים, אנחנו לא נוותר על העמדות האלה, וגם אם נצא לבחירות, אנחנו נשאר בהם. השר חילי טרופר, אתה יושב כנראה אתמול, או בשידור חי או קצת אחרי, צופה בנתניהו, מספר במשך כמעט 15 דקות, מה גרם להפלתה של הממשלה, לשיטתו זה אתם וההפרות שלכם, וחושב לעצמך מה צודק, אולי עשינו כל מיני טעויות בדרך, או שהכל שקרים? אני בעיקר מתעצב על זה שמישהו שישב לפני 7 חודשים באולפני הטלוויזיה ובהישיר מבט למצלמה ואמר בלי טריקים ובלי שטיקים, לא מחמיץ מאז שום הזדמנות לעוד טריקים, לעוד שטיקים, כולל אתמול בערב שהוא הולך ומספר לפני כל המדינה מעשיות, סיפורי בדים מההתחלה ועד הסוף. הרי כולם יודעים, זה לא משנה אגב אם אתה תומך של נתניהו, כולם יודעים שהסיבה היחידה שהולכים לבחירות פעם רביעית, גם ב3 הפעמים הקודמות זה היה רק בגללו, היא שוב פעם בגלל שנתניהו עסוק בענייניו האישיים על חשבון המדינה. לא הצוללות, לא המינויים, לא שום דבר לוקח אותנו לבחירות, אלא זה שנתניהו לא מוכן לעמוד בהסכם. לא, אבל כל מה שהוא אמר אתמול זה לא אמת. הוא אומר, אתם יושבים סביב שולחן הממשלה, הפכתם את זה להיות קואזיציה, כלומר הקואליציה שבתוך האופוזיציה, או להפך, אני לא יודעת איך תגדיר את זה, ממשלה בתוך ממשלה. השאלה אם הוא אינו דובר אמת פה.
אנחנו באנו בידיים נקיות למשלת האחדות ורצינו שותפות. וכשאתה יושב בישיבת הממשלה ומביע דעתך, גם אם אתה חולק על נתניהו, אני מבין ש-11 שנים לא היה מקובל לחלוק בתוך הליכוד על נתניהו. באו אנשי כחול לבן ובצורה עניינית לפעמים חולקים עליו. עכשיו, השאלה מה זה אופוזיציה בתוך קואליציה, אני מציע להפנות אותה לראש הממשלה שמסתיר הסכמי שלום משר החוץ ושר הביטחון שלא בממשלתו. ולכן מי שמהרגע הראשון בחר לא להושיט יד אמיתית, בחר להסתיר מידע, לא לעסוק בענייניות בדברים, להכניס שיקולים פוליטיים למקומות הכי חשובים וקדושים בחברה הישראלית, זה נתניהו. הוא האיש שלוקח אותנו שוב לבחירות, אני עוד מקווה שהוא יתעשת וימנע אותם. אבל זה רק בידיים שלו. רגע, חילי טרופר, שמע, אנחנו מה שנקרא כבר סקנים בביזנס. אתה מדבר כמו שאתה מדבר, ואתה מצפה שנתניהו מחר בבוקר יגיד, אתה יודע מה? שמעתי את טרופר מגדף אותי, שמעתי את גנץ מגדף אותי, שמעתי את כל השאר, אני רוצה לסגור את הבסטה איתם, אני רוצה לעשות איתה עסקה. איך? אתם הרי מגדפים האחד את השני כל הזמן, אחד קורא לשני שקרן. איך תנהלו ככה ממשלה? זה בדיחה. תגידו, זהו, זה נגמר, ורוצו קדימה. תקבעו תאריך ובואו נגמור עם זה. די לפרסה הזאת, די להצגה הזאת. עטילה, אני לא יודע על איזה הצגה אתה מדבר. אנחנו רוצים ממשלת אחדות, ואנחנו חושבים שזה הדבר הנכון לישראל. אבל בצורה של ממשלה לא מתפקדת, כשהדבר הכי בסיסי, אפילו תקציב מדינה לא קיים, באמת אין טעם להמשיך בשותפות. השר טרופר, מה יהיה עכשיו בתקופת הביניים הזו, שבין העברת הצעת החוק בטרומית ועד לרגע שאתה יודע משהו יקרה? מבחינתנו המסלול הזה מתקדם, ונתניהו לוקח אותנו לבחירות. אני כרגע לא מזהה איזה משהו שיוריד את הרכבת הזו מהמסלול. הייתי רוצה להאמין שנתניהו יתעלה לגודל השעה ויעשה משהו מאוד מאוד בסיסי. אגב, תופסים את הוויכוח על התקציב כמו איזה ויכוח פוליטי בין ליכוד לכחול לבן. גם אתם יודעים את האמת הפשוטה. המחיר של אי עברת תקציב, אגב, משנת 2018 עוד אין תקציב מדינה, זה המחיר עליו כולם ישלמו, הילדים שלנו, המבוגרים בחברה, כל מי שהיה אמור, למשל, קשישי ישראל שהיו אמורים להעלות את הקצבה שלהם בשנה הקרובה, לא נוכל להעלות את הקצבה שלהם, כי בהיעדר תקציב הדבר הזה לא אפשרי, ואפשר לתת ככה אין סוף דוגמאות. ולכן מעבר לרעשים הפוליטיים, צריך להסתכל באמת של הסיפור, והאמת היא שמיליוני אזרחים ישראלים ישלמו מחיר אישי על מאוויים פוליטיים של איש אחד. אתה יודע, אדוני השר, אתמול, בכל הרעיונות שלנו בכנסת, שמענו דבר אחד, בעיקר ממיקי זוהר, אני מודה, באנשי הליכוד. הם אמרו כך, יצא האמת אולי כנראה, ועדת הבדיקה של הצוללות, ככה לא מתנהג שותף. ככה לא מתנהג שותף. יכול להיות שחציתם פה קו אדום? למה? אני מזכיר לך שוועדת הבדיקה לצוללות עלתה לפני שבוע. אחרי חצי שנה של הפרות שיטתיות, אחרי זה שהסכם שקבע שיהיה תקציב דו-שנתי יעבור בתוך 100 ימים מיום השבעת הממשלה ולא עבר, אחרי זה נדחה בשלושה חודשים ולא עבר. ובכלל אני מציע גם למיקי זוהר ולאחרים, אם אתם כל כך בטוחים שבצדקתו של נתניהו בשאלת הצוללות, אז למה אתם כל כך לחוצים? למה לא לבדוק את תהליכי הרכש במערכת הביטחון? אני מציע לכולם להירגע ולהזיז את כל הספינים הצידה ולהסתכל על האמת הפשוטה. האמת הפשוטה היא שמדינת ישראל צריכה ממשלה יציבה, שיש לה תקציב מדינה. כל עוד הדברים האלה לא מתקיימים, אין טעם להמשיך בשותפות. אז שר טרופר, יש עדיין איזשהו סיכוי, אם אתה אומר שהציבור זקוק לממשלה יציבה עם תקציב, יש סיכוי להצעת אי האמון הקונסטרוקטיבית? אתמול יעלון דיבר עליה, גם לפיד מדבר עליה, אולי תירתמו להצעה הזאת? אם תהיה התכנות לממשלה כזו, אז אנחנו בוודאי יש על מה לדבר. לצערי כרגע אין אפשרות כזו. אנחנו, זה לא סוד שגם לפני 7 חודשים, אחרי מערכת הבחירות השלישית, ניסינו להקים ממשלה אחרת. לא רצינו לשבת עם נתניהו, אבל הבנו שאין אפשרות אחרת. ולכן, כדי לא לגלגל את האזרחים לעוד בחירות, על הגב שלהם, כדי לא להביא לעוד פילוג ושיסוי, נכנסנו לממשלה הזו. לצערי התברר שיד מושטת לא פוגשת יד אחות. אם תהיה אפשרות אחרת, בוודאי על השולחן. שאלה אחרונה. האם אנחנו, בוא נרוץ קדימה רגע לאופציה של בחירות כפי שאתם כרגע מקדמים, שיתוף פעולה עם יאיר לפיד בא בחשבון? אנחנו נשתף פעולה עם כל מי שיכול ורוצה ממשלה אחרת. ריצה משותפת כרגע לא על הפרק. אבל יכולה להיות על הפרק בהמשך, אנחנו יודעים שבדקה ה-90 פעם קודמת בסביון סגרתם את זה 6 שעות לפני סגירת הרשימות. אני יודע שבני גנץ
הוא ראש כחול לבן, והוא אמור להיות זה שימשיך גם להוביל את המחנה הזה, ולכן כל דבר אחר כרגע אין על מה לדבר. חילי טרופר, שר התרבות, תודה רבה לך, אדוני, שדיברת איתנו הבוקר הזה. תודה לכם.